עמלק. משה רבנו מרים את הידיים לשמיים, וגבר ישראל. מוריד, וגבר עמלק. מה זה הולך? מה הולך פה? משה רבנו מרים ידיים לשמיים, עם ישראל מנצחים. אומרים חז"ל, מה הולך פה? שימו לב. כשעם ישראל, כשמשה רבנו מרים את הידיים לשמיים, ועם ישראל משעבדים ליבם לשמיים, וגבר ישראל. אבל כשעם ישראל מסתכלים למטה, זה אנחנו, זוז! אני מחכה שמישהו יקום יגיד, חבר'ה, אנחנו לא יכולים על אף אחד, זהו. תגיד לי, ניצחת את עזה, אתה יכול להתמודד עם כל מה שיש מסביב? אתה יכול להמשיך לחיות? פה בתוך הארץ שלך, יש פה מקומות שמחכים לרגע. מה תעשה? זה לא ייגמר איתם, זה לא ייגמר. אתם לא, אי אפשר, צריך להכניס את זה לראש, שמישהו יקום כמו גבר בממשלה, יגיד, חבר'ה, אנחנו לא מסוגלים. אי אפשר לפתור את הבעיה הזאת איתם. אז מה אתה רוצה לעשות? בואו כולם נעשה עצרת תפילה לקדוש ברוך הוא. כמו שעשה מרדכי היהודי. הוא אמר לקדוש ברוך הוא, תבינו, חבר'ה, תבינו איזה גזרה הייתה אז, בפורים, הייתה גזרה שבתאריך מסוים, כל אומות העולם, כל יהודי שיש בעולם, לא משנה מי אתה, אתה שוחט אותו. איך תברח? לאן תברח? לאן? פה עוד אתה אומר, תשמע, אולי אני אטוס לפה, אולי אני אטוס לפה, אנשים חושבים מחשבות. רבות מחשבות בלב איש, ועצת השם היא תקום. תברח אליו, לא נברוח ממנו, נברח אליו, נברח לקדוש ברוך הוא. אנחנו הבנים של אברהם, יצחק ויעקב. אנחנו הבנים של אברהם, יצחק ויעקב. אי אפשר שבעולם יעזוב אותך, אי אפשר. אז איך ננצח? מה נעשה, כבוד הרב? מה נעשה? אתה צודק, גם אני מפחד. מה עושים? הולכים לקדוש ברוך הוא. אומרים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, פחד, דרך אגב, זה דבר נורמלי. אני לא מפחד. מה אתה לא מפחד? מה אתה לא מפחד? יושב פה יהודי מסדרות. אני הייתי אמור באותה שבת להיות בסדרות. יומיים לא יצא מהבית, מהחדר, הכל היה חשוך. לא דיבר מילה, לא טלפון, לא כלום, כולו רועד. יומיים לא אוכל בחדר. אמרו להם, סגרו את הכל, אל תצאו, אל תזוזו בבית. פחד זה דבר נורמלי. בתורה כתוב שאברהם פחד שיצאו עליו למלחמה. כתוב בתורה, רמב"ן אומר את זה. משה רבנו פחד, מאוג מלך הבשן. השם אומר לו, אל תירא מפניו. מי לא פחד? כתוב, יעקב אבינו פחד. פחדו כל הגדולים. זה דבר נורמלי. אני לא נכנס להיסטריה, אבל רגע, פחדתי, רוצה רגע. בוא עולם, אתה איתי. אתה איתי, אני אעשה מה שאתה מבקש. מה צריך? בוא נתחזק. יש לנו דבר שאי אפשר להתמודד מולו, חבר'ה, ובכל הדורות, זה הדבר הכי חזק של עם ישראל. עם ישראל אין כוחם אלא בפה. תפילה. ואני אומר לכם, חבר'ה, התפילה שצריכה להיות לכם, זה לא שאני אתחתן מחר. זה לא שיהיה לי פרנסה. זה לא שאני אפסיק פחד. אתם יודעים מה התפילה הכי חזקה? השם, אני לא מתפעל יותר על כלום. אני רוצה שתביא לי את המשיח, זה הכל. אי אפשר, אנחנו נמצאים בנקודה שלא רוצים כלום ממך. תן לנו משיח, אין לנו כוחות. זהו. אין לנו כוחות. שלח את הגואל, תשחרר את העם הזה. תעזור לנו. תעזור לנו, כי אנחנו לבד לא יכולים. לא יכולים להתמודד מול הדבר הזה. עם ישראל, תראה מה הם עברו, מה הם עוברים. לפקוט על עם ישראל, עכשיו יש ילדים בעזה, חבר'ה. ילדים קטנים בעזה. נשים בעזה, רק לחשוב, אז אי אפשר לאכול, לשתות, אי אפשר לישון. אני מוצא את עצמי לפעמים בוכה סתם באמצע היום. אם אני טיפה נכנס לזה, לא רוצה להיכנס יותר מדי. אבל זה אחים שלנו ואחיות. להגיד לבורא עולם, לא רוצים כלום, תן משיח. לא רוצים כלום, זאת התפילה שצריכה להיות לנו. לא מתנחמים בניצחון פה, ולא אנחנו גיבורים. אחי, השם הראה לך אם הוא מצמץ, שנייה אחת ממצמץ, שנייה אחת מזיז ממך את העין, נגמר לך הסרט של כל הגדר במיליארדים. נגמר הגדר של מיליארדים, נגמר הכל. אז מה צריך? תפילה. כי הגלות האחרונה אומר הפרקי דרבי אליעזר. רבי אליעזר בן הרקנוס זה הרב של רבי עקיבא. הגלות האחרונה, ככה הוא כותב. לפני 2,000 שנה, חבר'ה, 1,800 שנים, כותב את זה. הגלות האחרונה תהיה גלות ישמעאל. זה הגלות שאנחנו נמצאים בה היום. ולמה נקרא שמו ישמעאל? מי נתן לישמעאל את השם שלו, חבר'ה? מי נתן לישמעאל את השם ישמעאל? זה הרי הבן של אברהם, אה? הקדוש ברוך הוא. לא אמא שלו אגר ולא אברהם אבינו. את השם ישמעאל נתן הקדוש ברוך הוא עם המלאך, שהוא פגש אותה. הוא אמר לה, הילד הזה קוראים לו ישמעאל, למה? אומר רבי אליעזר בן הורקנוס, רבו של רבי עקיבא, שחכמנו אומרים שאם תיקח את כל חכמי ישראל, רבי שמעון בר יוחאי, רבי עקיבא, רבי מאיר בן הנס, שים על כף מאזניים, ושים את רבי אליעזר בצד השני, מכריע את כולם. רבי אליעזר אומר, שיגיע הגלות הזו, יש דבר אחד שיושיע אותנו, ישמעאל ויושיעם, לקרוא לקדוש ברוך הוא. להבין, הרמנו ידיים, מולך הרמנו ידיים, זהו, לא יכולים לבד. לא, תשמע, הנה, את סובית עוזרים לנו. לא לזה, השם מדבר חפץ. השם לא חפץ בזה.
עכשיו השם נעשה אותך. על מי אתה סומך? על ארצות הברית? או שהבנת את הרמז, אתה פונה אליי. תפנה אליי. אני רוצה להושיע אותך.